היי, ברוכים הבאים לבינה נשית, אני נטע צמח, פיזיותרפיסטית רצפת אגן ואורתופדיה, והיום אני מארחת את מאי ומשה. שאני הכי מתרגשת שאתם פה. אז מאי ומשה הורים לעדידי ומצפים לעוד פוצ'קו קטן, ומאי גם מילדת, אבל הפוקוס היום על משה. כי אנחנו נדבר כמה שהוא רצה את זה, כמה שהוא רצה את זה. מאוד, מאוד. כי אנחנו נדבר כל פעם הוא אומר לי, מאי, כל תשומת הלב עלייך, אני לא יודע מה לעשות עם זה. לא מצליח להתמודד, אז בסוף שכנעתי את מאי שתשכנע אותי לבוא לפודקאסט. מהמם. אז איזה כיף שבאת, זה באמת ממש מרגש. האמת שאני שמח להיות פה, זה נחמד, וגם אני חושב שיש לזה ערך, אז זה משהו שבאתי בכיף לעשות. מושלם. אז אנחנו נגיד בעצם על מה הפרק, אנחנו נדבר על הגבר בתוך החוויה של ההיריון ולידה. הפודקאסט נקרא בינה נשית, וכאילו זה פעם ראשונה שיש פה פוקוס על גבר, אבל זה ממש חשוב שגם לנשים שנבין מה עובר על הגברים שלנו, כי אנחנו בתוך הלופ של עצמנו בסיפור הזה, ויש לנו עוד פרטנר הוא גם חווה שינוי מטלטל, אז ממש כאילו נשמח לשמוע איך אתה עובר את זה בצד שלך. ונתחיל בהיריון עצמו. אז אנחנו בהיריון מרגישות את התינוק פיזית בתוך הבטן, גדל לנו 9 חודשים, ואז יש לנו חיבור כזה שהוא בפנים, כאילו זה מין חיבור מתבקש, ואצלך הוא לא בפנים. ואז אני רוצה לשאול איך אתה חווה את החיבור? תראו, אני חושב שזה, קודם כל זה בוודאי שונה אינדיבידואלי בין בן אדם לבן אדם, אני יכול לדבר על החוויה שלי. אני חושב שגם החוויה שלי שונה מחוויה שאני הייתי חווה אם הייתי הופך להורה בגילי 20 שלי. לי זה קרה בגיל מאוחר יחסית, הפכתי להורה בגיל 38 בערך. אז באתי מאוד מאוד בשל לאירוע, חיכיתי לו, איבדתי אותו בראש הרבה לפני שזה קרה, אז החוויה שלי הייתה טבעית לגמרי, זה היה משהו שהוא הרגיש לי כמו תנועה ממש טבעית ויפה של הטבע. אני זוכר בתחילת הדרך שעדי נולד, עוד הוא לא היה עדי, הוא היה פרי, ומה אמרה לי, אתה קולט שאתה אבא, אתה קולט שאתה אבא, וכאילו, התחושה שהייתה לי זה כן, כאילו, ברור, אני אבא, יש לי בן, כאילו זה היה כאילו, ממש כל הקרקע הייתה מוכנה כדי שהרגע הזה יקרה. זה לא שלא היו קשיים, זה לא שאין אתגרים, אבל החוויה עצמה נראית לי שונה לגמרי מאשר אם הייתי למשל פתאום הופך לאבא בגיל 24, או 23, או 25. אני חושב שאז הייתי מקבל איזושהי קפה כזו של מציאות, ורגע, אז מה, אז עכשיו נגמרו חיים, אז עכשיו כאילו יש לי אחריות, ואני לא יכול ללכת לפה, ואני לא יכול ללכת לשם. דברים שבגיל 38 כבר לא עניינו אותי. זאת אומרת, מה שעניין אותי בגיל 38 זה לקום בלילה, לגדל את הבן שלי. זה מהמם. אבל יש מלא גברים גם בגיל שלך שלא בשלים ומוכנים לזה. יכול להיות, אני חושב שבן אדם שנכנס לאיזושהי סיטואציה שהוא לא בשל אליה, זה יכול לקרות גם, אנשים יכולים להיכנס להיריון בכל מיני סיטואציות, גם לא במתכוון. וכשקורה איזשהו משהו שאתה לא מוכן אליו, והכל כזה נוחת בבומבה, אז אני מניח שהחוויות הן אחרות לגמרי. זה גם בהקשר אגב של לידה מהירה מדי. ואני יכולה להגיד לך שהלידות בזק האלה, גם אם זה לא 1.5 שעות, אז היה, אני זוכרת זוג, אפרופו גבר, שכאילו אשתו באה, קמה עם צירים, הוא חושב שהוא נכנס עכשיו לאיזשהו תהליך של עיבוד. ואז כאילו הם ירדו מהמונית, בכניסה לשיבה, ותוך 0.5 שעה ילדה. זאת אומרת, הבן אדם קם ב2 בלילה, כן. עכשיו זה נכון שאשתו בהיריון, וכבר הוא רגיל לזה חודשים, ותתתה, כן. והוא ידע שהיא במועד, אבל כאילו, הוא קם כאילו ב2 בלילה, וב3:30, 4, הוא כבר מחזיק תינוק, וכאילו אשתו בכלל בפאזה אחרת, אני דווקא זוכרת אותו, ולא את אשתו, יותר. כאילו, אני ממש זוכרת אותו כפוקוס. חייב להגיד לכם שלפחות מנקודת המבט שלי, הלידה היא לא כזה מעניינת. אני חייבת להגיד שגם בעלי אומר את זה, כאילו... למה, לא נהנית? כמו שעכשיו אנחנו ניסע לאיזשהו... מצחיק. כאילו הגברים מרגיש לי שבאמת, שזה פחות האישיו, הלידה עצמה. לא, זה לא אכפת, זה כאילו בגדול, זה כמו שעכשיו אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו מקום, סבבה?
אז הנסיעה היא כיפית, יכול להיות נחמד, נעצור בדרך, אבל הנסיעה היא לא העניין. וכאילו הפוקוס כאן, הדבר שאתה מצפה לו זה הילד. ויכול להיות שכאן אגב אנחנו מפספסים אתכם באיזשהו אופן. כי הלידה לכן זה חוויה מאוד מאוד משמעותית, מאוד עוצמתית. אתן מחכות לה, חושבות עליה הרבה. מדמיינות, איך היא תהיה, מה התוכנית. יש לכם תמיד גם, את יודעת, חוויות פוסט לידה. נכון. ואנחנו מבחינתנו זה אירוע שהוא... אבל אתה היית מאוד אינטואיט באירוע, אז כאילו איך אתה מסביר את זה? כשאני מיינדד לזה שאני רוצה את הילד בידיים שלי, זה מה שמעניין. הלידה עצמה לא... נגיד אם היית יולדת שעתיים קודם, 3 שעות אחר כך, אם בדרך הזו, בדרך ההוא עם הילדת ההיא, זה לא מעניין, זה לא אכפת. אני רוצה את הילד. אני חושבת שגברים, סליחה על ההכללה, אבל מאוד משימתיים. כן, אני חושב להגיד שאנחנו מדברים פה ברבים, אבל בטוח כאילו יש... כן, בטוח יש כאלה שזה, אבל רוב הגברים הם מאוד משימתיים. כאילו מבחינתו, המשימה הושלמה. כאילו, באנו שאת היא בריאה, שהבן שלכם יהיה בריא, וטפו זה מה שקרה, ויש וי על המשימה. ונקסט, כאילו המשימה זה לא האירוע. לגמרי. או שיש גברים גם שמאוד מאוד מפחדים מהרגע הזה, כאילו מבחינתם לידה זה כאילו, קודם כל יש גברים שהם נמצאים מחוץ לחדר לידה כל הזמן, לא רק בהקשר הלכתי, אז כאילו או שאתה מחוץ לחדר לידה, או שאתה בתוך חדר לידה אבל אתה יושב בצד, קחי את הדולה, אני לא חלק בזה. שאגב, רציתי להגיד לכם כאילו בהתחלה שהתחלנו להקליט את הפודקאסט, שכאילו נראה לי, גברים כאלה היום בעידן הזה, אז כאילו אין להם מקום, כי כאילו זה עידן כזה של פמיניזם, והאישה שחזקה, והאישה במרכז, ואז נראה לי שבאמת בגלל זה, אפרופו שבט אמהות ושבט של נשים, אז זה לא ככה, מצופה מהגבר להיות נוכח, מצופה מהגבר להיות שותף, מצופה מהגבר לא לעזור בבית, הוא לא עוזר לי, הוא איתי, נכון? כל פעם שאומרים כאילו, מה, ומשה לא עוזר, זה לא, את לא מחשיבה את זה בכלל עזרה. וזה עידן שכאילו אני מאוד מברכת אותו, אני נהנית מהעידן הזה, אני גם בעד כל הדעות האלה, אבל בסופו של דבר, אני כן יכולה להגיד בתור מיילדת, שהגבר, גם אם זה בצחוק וגם אם זה ברצינות, מאוד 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 נדחק לפינה בחדר לידה, מאוד חסר זכות דיבור, חסר זכות לקטר באיזשהו מובן, להביע קושי, להתיישב, לאכול, לשתות, לעשן סיגריה, כאילו כזה. זה... אז בוא נחשוב איך לתת לו יותר מקום. אם הגבר באמת יבוא עם יותר תפקידים כביכול, שיהיה לו ברור מה הוא עושה שם, אולי זה כן יכניס אותו יותר לתוך המשימה. ויחבר אותו לעניין. אבל גם, סליחה, כאילו גם תפקיד, אבל גם שהוא יגיד מה הוא רוצה ומה הוא צריך. כאילו שיהיה שיחה על זה מראש. סביר להניח שאני אצטרך סיגריה, אני אצטרך לאכול, מתי לך טוב שאני אעשה את זה, כאילו... שאלה אם יש מקום לתקשורת הזאת בתוך זוגיות מסוימת. כאילו... לפני הלידה. אגב, לא בלידה עצמה. לא, אני מדברת על לפני הלידה, אני פשוט חושבת שכאילו, אני פשוט ידעתי, נגיד שאתה ממי, ידעתי שאתה נורא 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 כאילו בקיא בתוך כל התיק הרפואי, ונורא אינטואיט, ונורא, משה כאילו, אני לא יודעת אם יודעים, הוא ממש כאילו כמו ילד אותי, הוא כאילו היה מקדימה, היה ליד המיילדת, ליד הילה, שהיא אהבת החיים, וממש היה מקדימה ודרבן, וכאילו היה ממש בתוך התהליך. אבל נגיד, אז הבנתי ממך שאתה רוצה את זה. אני חושבת שבאותה נקודה, אם היית אומר לי, אני לא רוצה להיות חלק, אז יכול להיות שהיה לי קשה, אבל אם הייתי יודעת את זה מראש, אז הייתי כאילו מכינה את עצמי לחוויה הזאת, והייתי גם, זה לא היה לוחץ לי באותו יום של הלידה. כאילו הייתי מראש יודעת שהוא באיזשהו כזה סטפ בק, ואני עושה הכל כדי לגייס לעצמי משאבים אחרים. מבינה? זו שאלה גם, כאילו... זו לא הייתה אופציה בעיניי, כאילו לעשות סטפ בק, או להגיד אני מוכן לזה, אבל לא מוכן לזה. יש כאן איזושהי מטרה משותפת, כן. ועושים מה שצריך כדי שזה יקרה. לא, אני חושב שזה אחד
אחת הדוגמאות הטובות אגב, הקונספטואלית, זאת אומרת, אתן מאוד חשוב לכן לנתח את הסיטואציה לעומק, להבין את יחסי הכוחות ולנסות לצפות את זה מראש ולחלק את זה בצורה כזאת שתהיה נעימה. זה לא מעניין אותנו, אנחנו רוצים את הילד, אנחנו רוצים שתהיו בריאות, אנחנו רוצים שהילד יהיה בריא. אתה מדבר ברבים כי אתה חושב שבאמת גברים כאילו זה מה שהם רוצים? מהשיחות שלי עם חברים שלי, זה מה שמעניין אותנו. כאילו, אני מניח שלגבר הזה זה יותר נוח וזה יהיה פחות נוח, אבל אנחנו לא עושים את הדריל דאון המחשבתי הזה באופן שאתן עושות. בגלל זה גם אנחנו לא נכנסים לעומקים של אחר כך, עומקים שלפני. אני מבחינתי את בהיריון, אוקיי, את גדלה עם הזמן, אני מבין שעוברים עלייך דברים, זה לא המיין אישו. אבל המיין אישו זה שהילד בריא, זה שהוא יש תנועות, שהוא זז, שהבדיקות טובות, לא נכון, שאת אוכלת טוב, שאת ישנה טוב. בסדר, את יכולה לחלוק עליי. לא, בסדר. אני אומר לך איך המוח שלי עובד. אבל אני חושבת שזה מפספס, נטע, אנחנו בטיפול זוגי עכשיו. זהו, אני מרגישה, יעל דורון רגע. לא, אני חושבת שיש כאן שתי נקודות חשובות. אחד, אין ספק שכאילו המטרה היא חשובה, אבל כאילו יש איזשהו מקום שאני חושבת שכן צריך להתחבר למה אנחנו עוברות, בתוך כל המסע הזה, שזה מעבר לגדילה פיזית וקושי, כאבי גב, אגן, בלה בלה בלה. זה, בדיוק אתמול דיברנו על זה לפני השינה, כמות ההורמונים היא פסיכית. כאילו, אני חושבת אני לא חושבת שיש צלילה עד הסוף למה זה אומר, וגם כאילו, אתה יודע מה, איך היית מרגיש נגיד, אני לא יודעת אם הרגשת את זה בחדר לידה, אבל איך היית מרגיש נגיד אם לא היו נותנים לך מקום, אם כל רגע היו משתיקים אותך, בתור מלווה, כאילו אם האישה עכשיו הייתה אומרת משהו, וכאילו אתה אומר משהו אחר, ועם כל הכבוד אין לך את המקום הזה עכשיו. מי היה משתיק אותי? מיילדת, דולה, כאילו, אתה יודע, משתיק, אפילו בצחוק, לא בקטע אגרסיבי. אני חושב שזה גם סוג של מבנה אישיות והדרך שלך בעולם. אני לא בן אדם שמשתיקים אותו בדרך כלל, אני לא נמצא בסיטואציות כאלה. אני לא בן אדם שהדעה שלו לא נחשבת. אני בתוך סיטואציה שבה אשתי הולכת ללדת את הבן שלי. יש לי say מאוד משמעותי בסיטואציה הזאת, ואני מודע לsay הזה. הסביבה שלי מודעת לזה שאני חלק מהאירוע, חלק דומיננטי מהאירוע מהרגע הראשון. כשיחסי הכוחות גם ביני לבינך מאוד מאוד ברורים ומאוד מאוד מעובדים כבר. זה ברור שבכל חוויית הלידה יש לי say של כמעט 50%, כשאת בסופו של דבר מקבלת את ההחלטות, כי זה הגוף שלך וזה ממש האוטוריטה שלך, עם כל הכבוד. אני לא נושא את העובר בבטן. פתאום אבל אתה רוצה להגיד, וואלה, אני גמור, בא לי לשבת. אין דבר כזה עכשיו אני גמור, אני לשבת. אם אנחנו בלידה, אז אנחנו לא גמורים ולא יושבים, אנחנו שם לכל מה שצריך. אז אני רוצה להגיד לך שיש גברים שכאילו, סתם לדוגמה, חוויית האפידורל, לעבור את זה עם האישה שלהם, קודם כל זה גורם להם להתעלף. הכאב שלה, המצוקה שלה, המחשבה של מה היא עוברת עכשיו בגב, ממש כאילו מוריד להם את הלחץ דם, והם נהיים חיוורים בשניות. עכשיו, עזוב את זה שכאילו יש מין הסתלבטות כזאת לפעמים על מי שמתעלף, גם כאילו, בסדר, תתעלף, תתאפס רגע ותחזור, כי היא צריכה אותך. עכשיו, אם הוא לא רוצה לחזור, אם הוא רוצה לשבת, אז זוג שלא תיאם את הדבר הזה מראש, בבעיה. כי... למה? אני ואת תיאמנו מה אני עושה כשאת מקבלת אפידורל? אני ידעתי שאתה... פשוט הגבנו בסיטואציה, כמו שאנחנו מגיבים קודם כל, אני יודעת שאתה לא אחרות. מתעלף בסיטואציות כאלה, וחוץ מזה, אני גם יודעת שהיית מאוד... תקשיב, לא דיברנו על זה אולי באופן רשמי, אבל אני ידעתי לאורך כל התהליך שאתה מאוד אינטו הדבר הזה. אני ידעתי שאתה תהיה שותף ב100%, ואני לא אמרתי את זה כדי לזרוע על מלח על פצעים לאנשים אחרות, אלא פשוט כי הייתה איזושהי ידיעה מראש. אני רוצה להציף פה כמה דברים שקרו. אחד, פה ברור שאת לא תשתיקי את משה, ומשה לא ייתן שישתיקו אותו. כאילו זה... אני מדברת על הצוותים דווקא. כן, אבל סביר להניח אני מבינה. נכון. באתי להגיד סביר להניח שהצוות שיהיה איתך, זה מישהי שאת מכירה, ואז היא גם לא עכשיו תהיה באווירת השתקה. אז עזבי אותי שאני מיילדת ואני עם קולגות וזה, אבל כאילו... אני יכולה להבין, וגם עם דולות אני יכולה להבין, כן? כאילו עם כל האהבה לדולות, אבל נגיד ראיתי איזה ריל שאמרו, שאלו דולה, ומה עם
אם יהיה לך כאילו אי הסכמות עם הבעל בחדר לידה, ואז היא אמרה, מי שואל את הבעל? וכאילו זה צבט לי. אבל איתכם זה ברור, ועוד נקודה שאני רוצה להגיד, זה שהיה איזה קטע שכאילו העברנו את השיחה עוד פעם אלינו, שאמרת למשה, אבל ההורמונים שאנחנו עוברות וזה, ואז זה עוד פעם כאילו מראה כמה אנחנו, לא אומרת חלילה עלייך, אבל כמה אנחנו מסיטות עוד פעם את מה עובר על האישה, וזה בסדר גם להגיד, אוקיי, לגבר זה לא אישיו הלידה, כאילו למשה ספציפית ואולי לא עוד חצי מהגברים. נראה לי שהיה לי קשה לשמוע את זה. כן, אני מאמינה. אבל בואי נדייק רגע, אתה לא אישו. לא, את צודקת, אני באמת הסתתי את זה עליי. הלא אישו זה לא שאין לנו עניין בלידה, אבל העניין שלנו הוא ממוקד. הוא משימתי. הוא ממוקד לתוצאה הסופית שיהיה חשובה, שהילד יהיה בריא, והאישה תהיה בריאה, ונהפוך להיות המשפחה שאנחנו רוצים. זה הרעיון של הלידה. הלידה היא אמצעי בתפיסה שלנו. יכול להיות שאנחנו טועים, אולי באמת המחשבה שלנו היא מחשבה, שכל פעם אני אומר שלנו, אני לא מייצג פה אף אחד, זה המחשבה שלי, ואני מדבר עם חברים ועם גברים כל חיי. אולי אנחנו מפספסים פה איזשהו, אולי אנחנו קצת אנכרוניסטים, אולי אנחנו קצת פרימיטיביים בנקודה הזאת, או שאתן קצת לקחתן את זה למקום מפותח מדי, זה גם אפשרות. גם צריך לזכור שאת מיילדת, ואני פיזיותרפיסטית רצפת הגן, אז שתינו גם חיות לידה בעבודה שלנו. נכון. אז אני לא פיזית בחדרי לידה, אבל אני חובה הריוניות ונשאר אחרי לידה כל הזמן. אבל זה בדיוק גם חוזר למקום הזה שכאילו, כל מה שחשוב למטרה זה ילד בריא, ואז אתה כאילו גם שם את עצמך, אגב, אפרופו דיכאון אחרי לידה אצל גברים ואצל נשים, כאילו, בגלל שהמטרה היא ילד בריא, אז הבני אדם שמגדלים אותו, מתפספסים לגמרי. ואז נגיד, אם יש לך איזושהי בעיה, או חטפת קפה, ופתאום אתה כאילו קם באמצע הלילה וזה, אז אתה כאילו אומר לך, הכי חשוב זה שיש לי ילד בריא, אבל אתה מתעלם כאילו לגמרי מה-well-being שלך, או שכאילו לצורך העניין, גם אחרי הלידה שלנו, עדי כאילו, בגלל שהוא נולד פג, אז הוא היה ביחידת מעבר, ובאמת היה כל היום לא איתנו, אי אפשר היה להוציא אותו אלינו, הוא היה בתוך גם אינקובטור, וגם כאילו טיפולים וזה, ומשה שם את הפוקוס על עדי, והיה איתו, באמת, אבא מדהים, היה איתו 24/7, אני, אגב, אם הייתי מבקשת, אז מן הסתם שהוא היה גם איתי. הוא ניסה מאוד מאוד לג'נגל, אבל אני חושבת שרוב הזמן השקעת את הזמן שלך אצל עדי. ואני חושבת שאני קצת התפספסתי במקום הזה, בחוויה הזאת של האחרי. עדי לא היה באינקובטור, הוא היה ביחידת מעבר. ביחידת מעבר, אבל הוא עבר טיפולי צהבת. כן, עבר כל מיני דבר. ראינו איזה שבועיים בבית חולים, והפוקוס באמת שם לא היה מהצד שלי על מאי. אולי זה קצת התפספס, אבל הוא גם בנה לו תהליך, כאילו בנית תהליך התאהבות, כאילו ממש, אני ועדי עברנו ממש תהליך שהוא היה נהדר. אני חייב להגיד שגם אבל בדיעבד, ברגע נסתכל על המציאות כמו שהיא, כן, אנחנו היום כאילו חוכמת הבדיעבד, זה מה היא עברה דיכאון אחרי לידה, זה יכול להיות שהיא לא קיבלה מספיק פוקוס, וזה גם מה שהוביל לזה, אבל נולד ילד בשבוע מוקדם, הוא עובר עכשיו מה שהוא עובר. לגמרי. גם כל הזמן, את יודעת, זה כזה משהו שמתעדכן עם הימים, כאילו עכשיו יש לו את זה, ועכשיו הוא הוריד במשקל, והאם הוא עשה קקי או לא עשה קקי, וצריך לתת לו ולשאוב לו ולהוריד. אין בכלל בתפיסה, אני לא בטוח שיש מקום לתת את הפוקוס למאי באותה תקופה. כן, וגם לא לעצמך. אני כאילו, אז זהו, הנה, זה עוד איזשהו פן. אני לשנייה לא חשבתי שאני הולך לאיבוד בתוך הדרך. אני לא הרגשתי דיסאוריינטציה לסיטואציה. אני לא הרגשתי שאני נשכח. אני הרגשתי שאני מגשים את הייעוד שלי. זאת אומרת, אני יצאתי מהחוויה הזאת של השבועיים בבית חולים, באורות. מה יצאה מרוסקת? אני לא יודע. שזה גם פשוט מאוד לא טריוויאלי, כי בדרך כלל זה אנחנו עם התינוק, כאילו במצב שהוא לא פג, ואנחנו כאילו כל הזמן עלינו, והגבר איכשהו צריך כזה קצת לתמוך באישה, כאילו לא יצא באמת בדרך כלל שהגבר כל כך משמעותי בהתחלה. נראה לי שאולי אצלנו באמת זה סיפור קצת שונה במידת הפוקוס, כאילו למי תפס יותר את הדמות הטיפולית, בעדי, כי זה לא הייתי אני בהתחלה.
כן, אני אמנם שאבתי לו בלי הפסקה. הניידות הזאת של ללכת כל הזמן לזה, היא קשה. הכאבים, ההחלמה שלי הייתה נוראית, גם פה היה צריך כאילו לג'נגל איתי, כל פעם שהיה משהו, ירדתי לרופאים, כאילו זה היה, אבל נגיד כל החוויה אחר כך בבית. אז שוב, אני חושבת שאצלנו זה אחרת, אבל אם נדבר רגע על גברים בכללי, יש כל כך הרבה דברים שהם משתנים, כאילו, אתה חושב שמזוג אתה הופך כאילו לבן אדם שאתה היית הכי חשוב במערכת יחסים, את יודעת, אפילו אני והוא, לפעמים אני אומרת לעדידי, אתה אהבת החיים שלי, אתה אהבת חיי, ואני לא נגיד משלימה, אתה ואבא שלך. אבל האם זה באמת מפריע לך? לא רק שזה לא מפריע לי, זה חמוד בעיניי, זה קול, זה גם קצת מוריד ממני פוקוס, כי באמת, כאילו כשאנחנו בזוגיות, יש קטע כזה, את יודעת, אנחנו כאילו אחד על השני כל הזמן, פה יש איזשהו צד שלישי שאנחנו, פתאום הוא כזה, את יודעת, זה גם, זה כמו כזה משהו משותף שהקמתם, זה, כל השקעה בו היא דבר שעושה טוב. כשאתה רואה את הילד בטוב, ויש לו מערכת יחסים טובה עם אמא שלו, ועם הסבא והסבתא והדודים, וכל משפחה והמבנה שלה. זה עושה אבל אתה לא מרגיש שיש ביני לבינך איזשהו ריחוק מאז שעדי נולד? אני חייב להגיד לכם שזה לא בראש לכן, אבל, כי כן יש איזשהו, דיברתי עם חברים, וזה... יש ריחוק, אני מרגישה את זה. אני זוכר שיחות שלי עם חברים, שהרי כולם התחתנו כמעט לפניי, כל החברים שלי, והיו כל מיני שיחות כאלה, שמספרים על זה שבעצם הגיעו ילדים לעולם, פתאום אז כאילו הזוגיות נפלה בצד, או דברים כאילו הפכו להיות שוליים שהיו מרכזיים פעם, וכן, יש חברים שהרגישו שהם לא בפוקוס, אבל אני חושב שזה גם איזשהו פן של הזוגיות שאני ומאי בנינו לפני. אנחנו בנינו זוגיות מאוד מאוד חזקה, שהתמודדה עם קשיים, עברה דברים, האהבה שלנו אחד לשני היא לא משהו שהוא מוטל בסימני שאלה, ואני חושב שזה חלק מהסיבות שאני לא מרגיש ככה. אני חושבת שהקושי בזוגיות אחרי לידה הוא לאו דווקא כי כאילו אני אגיד לילד שלי שאני אוהבת אותו הכי בעולם יותר מאת בעלי, זה יותר כל הג'ינגול מסביב, העייפות, החוסר סבלנות, כאילו אני לא יודעת אם דווקא המשפט של שתגידי לעדי או שאני אגיד לילדים שלי שאני אוהבת אותם. זה הכי כאילו, הכי בייסיק. אבל אני בטוחה שיש גברים שכן מרגישים את זה, כאילו שהאהבה אליהם נדחקה הצידה. בואי נדבר על דיכאון אחרי לידה. זה היה סיוט בשבילי. סיוט. של מאי או שלך? אני לא חוויתי דיכאון אחרי לידה. דיכאון אחרי לידה של מאי זה היה סיוט בשבילי. אתה בא באיזושהי ציפייה למשהו מסוים, ואתה פתאום מקבל את הדבר ההפוך. אתה בטוח שזה תכף עובר, כי זה כנראה איזשהו משהו שהוא אפיזודי. וככל שעובר הזמן, פתאום אתה מקבל כאילו גם confirmation כאלה שיש אירוע, יש סיטואציה, יש בעיה. ומאי, אתה יודע, את הולכת לרופא הזה, ואז לפסיכיאטר הזה, ואז פתאום היא הופכת להיות חלק מאיזושהי קבוצת נשים שבמרכז חווה, והיא עוברת כל יום, כל יומיים, כל לא יודע כמה זמן. 3 ימים בשבוע של טיפולים, זה היה... וואו, זה אינטנסיבי. ואתה מבין כמה זמן זה? כאילו בטח זה משתנה זה משתנה מאישה לאישה, אבל זה היה לדעתי 30 מפגשים. וואו. זאת אומרת 10 שבועות. יו, זה ממש אינטנסיבי. מאוד. 3 ימים בשבוע שאת חייבת, כאילו... ואת באה בלי התינוק. עם. אוקיי. 2 ימים בשבוע עם, ויום אחד בשבוע זה רק את. עכשיו בואי נדבר רגע על דיכאון אחרי לידה, כי שמו, יש פה דיכאון. וצד אחד נמצא באורות, צד שני נמצא בדיכאון, יש פער מאוד מאוד משמעותי בחוויה, ואני רוצה לתת את הפוקוס לילד שחיכיתי עכשיו כמעט 40 שנה שהוא יבוא, ואתה מבין שכאילו משהו הולך לאיבוד בתוך הדרך, וצריך להתמודד איתו. ובהתחלה גם היו, את יודעת, מחוסר ההבנה, גם היו תגובות שלדעתי עשו לה עוד יותר רע. עוד יותר רע, כן. כי אני מסתכל על האדם שלידי, הוא נראה לי לא מאופס, ואני רגע רוצה לאפס אותה, ואומר לה, מאי, כאילו, תתאפסי רגע לחיים שלך, מה את רוצה עכשיו? ובדיעבד זה ממש לא הייתה תגובה מותאמת. כן, כי למה שיהיה לך כלים, כאילו להגיד את הדבר הנכון. בהתחלה גם לא היינו סגורים שזאת ההבחנה, אגב, כאילו אתה... יש דכדוך טבעי להרבה נשים. כאילו זה דכדוך, זה לא דכדוך, זה הבייבי בלוז, כאילו זה
באמת יש לך כאילו, אני זוכרת שאמרת לי, את באמת בדיכאון אחרי לידה, כאילו נראית לי במצב, הוא אומר לי, את נראית לי במצב הכי קל שם מבין כל האנשים. כי אני חושב שיחסית את יודעת, האירוע הזה של דיכאון אחרי לידה, כשאנחנו בדיעבד באמת יש כבר, ספקטרום מאוד יש רחב. מנעד רחב מאוד, נשים יכולות להגיע למצבים כאילו מאוד מאוד קיצוניים, מאי לא הייתה שם, אבל מאי לא הייתה... גם לזה אבל הוא נחשף, שפתאום אישה, אתה נחשפת לזה שפתאום אישה כאילו יכולה להגיע לאשפוז, כאילו. כן, יש פסיכוזה שאחר לידה, לדעתי זה 5%. זה אפילו לא רק פסיכוזה, די נפוץ. הפסיכוזה זה הכי פחות נפוץ. אני מדברת אפילו על התקפי חרדה מאוד מאוד קשים, שהאישה חייבת רגע לעצור, ולהתאשפז ולטפל בעצמה. אני חושב שזה עוד קושי שהיה לי, כי הסתכלתי על מאי, ראיתי בן אדם מתפקד. היא שאבה לו לעדי חלב בלי הפסקה, היא טיפלה בו, הייתה אימא פעילה לאורך כל הדרך, אבל היא כל הזמן עצובה, היא כל הזמן משהו עובר עליה, היא כל הזמן לא בטוב. והייתי מסתכל והייתי אומר לה, כאילו, הייתי אומר לעצמי גם, מה, נסגר איתך? כאילו, אני לא מצליח להבין את הפער בין האופן שבו אני חווה את ההתנהגות שלך, לבין האופן שבו את מתקשרת את המצב שלך. ושם באמת הייתי חסר כלים. הייתי חסר כלים, רק חיכיתי שזה יעבור, שנגמור עם האירוע הזה כבר, ואיפשהו בלב ידעתי כאילו האמנתי שהאירוע הזה יסתיים, לא חשבתי שאלו הולכים להיות חיינו. כן. אבל אלו היו חודשים של סיוט, באמת של סיוט. אתה רואה את אשתך בוכה בלילה במיטה, וואו. אתה לא מבין מה לעשות, כי אתה גם לא מבין למה, כאילו למה את בוכה. בשלב מסוים אני חושב שהדרך שלי גם בתוך החוויה הזאת הייתה להסכים ולקבל את זה שאני לא מבין, ואני לא אבין. אין לי סיכוי להבין, כי אני לא עברתי מה שהיא עברה, לא גדל אצלי תינוק, לא ילדתי אותו, לא עברתי לידה מוקדמת, אני קלולס מבחינת מה היא חובה, ופשוט לנסות לקבל את זה, ולנסות לעזור לה בכל מה שאני יכול, כמה שיותר, ובדיעבד, צלחנו את זה, היום זה נראה כאילו, זה היה כל כך פעם. כן, זה נראה ממש מזמן, אבל זה לא, וגם העליתי את זה שכאילו אני ממש מפחדת שזה יקרה עוד פעם, כן. למרות שאני חושבת שיש לנו עכשיו הרבה יותר כלים להתמודד עם זה. כן, זה מפחיד. לגמרי. זה מפחיד, אבל מרגיש כאילו, יש איזושהי תחושה שבעיניי שני פקטורים הובילו למצב, לדיכאון שעברנו. אחד זה העובדה שהתמודדנו עם אבל, שאיבדנו את אח של מאי בסמוך יחסית ללידה, ובעצם הייתה פתאום איזשהו לידה של חיים חדשים לעולם, וזה נותן עוד יותר זרקור כזה לזה שפתאום עולם שנגמר לא יתחבר עם עולם שבא לחיים. והדבר השני זה חוסר ודאות. לא הבנו מול מה אנחנו מתמודדים, לא הבנו מה קורה, הכל פתאום קרה תוך כדי תנועה בהפתעה מוחלטת, באופן שהוא גם קצת לא אינטואיטיבי למה שאתה מצפה שאתה תחווה, שאתה מחכה לילד כל כך הרבה זמן, וגם עברנו הפלה, אז כאילו לפני זה, אז כאילו ממש חיכינו שיהיה לנו היריון בריא וילד בריא, וכל הדבר הזה, שדברים קורים הפוך, מכניס לאיזשהו לופ כזה, שאתה באמת חסר הבנה למה קורה. והדברים האלה לא קיימים עכשיו. נכון. אנחנו במקום אחר. חמסה. לא, אני גם חושבת על דיכאון אחרי לידה אצל גברים לצורך העניין. מה זה? זה המצאה? כאילו, מה זה דיכאון אחרי לידה אצל גברים? לא, מה פתאום, ממי, זה באמת לא המצאה. מה, אנחנו עוברים כאילו תהליך הורמונלי מה? לא, אני חושבת אגב, הם בטוח עוברים גם משהו הורמונלי. מה זה דיכאון אחרי לידה? יש מרכז חווה לגברים? כאילו, מה זה דיכאון אחרי לידה? לא, אבל יש טיפולים זוגיים במרכז חווה. אני חושבת שדיכאון אחרי לידה, אני לא יודעת אם זה בו זמנית לאישה שחווה דיכאון, אבל אני חושבת שזה דווקא רוב הגברים שנתקלתי בהם. העניין הוא שאני אגיד לכם מה הבעיה. לא, יש אבל הגדרה רפואית, דיכאון אחרי לידה לגבר? כן. זה מאובחן? כן. כי גבר לא פונה לאבחון, גבר לא מבקש עזרה, הוא פשוט חי את המציאות as is. הוא לא מרים דגל אדום, הוא לא אומר משהו לא בסדר. אבל נגיד, מה זה דיכאון אחרי לידה אצל גברים? אתה רואה, גבר שהוא כאילו מאוד מזניח את עצמו, מאוד לא מתפקד, מאוד כאילו נהיה כמו רוח רפאים כזה בתוך כל הטריאדה הזאת של אישה גבר תינוק. אני גם לא דיברתי על זוגות חד מיניים, כן? אני מדברת רק על גבר אישה. אני חושבת שבאופן כללי, כאילו גם אתם עוברים שינוי, נכון שבאת הכי בשל לזה והכל, אבל עדיין
כאילו גם אתה לא ישן טוב בלילה, גם אתה אולי מתאמן פחות, פוגש חברים פחות, כאילו, נכון שאתה הולך לעבודה, אבל עדיין אתה... הרבה פחות ספונטניות. הרבה פחות ספונטניות. אתה גם הולך לעבודה, וגם צריך כאילו להיות בבית ולתפקד. ואיך כאילו... שאתה חוזר הביתה, טק, קח אותו. נכון. זה גם. פחות יחסי מין, פחות דייטים, כאילו זה דברים, את יודעת, יחסי מין, זה טאבו כזה מלדבר על זה, אבל פחות. זה פחות אינטימיות, אתה קורס לתוך עצמך, כאילו. מרגיש דחייה? חוץ מזה, אני לא יודעת אם אתה יודע, מאמי, שממש מחקרים מראים על ה-well-being של בני זוג, שכאילו כשהם מתחתנים זה כזה בפיק, ואז שיש ילדים, זה פשוט שנים של לואו, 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 ואז ילדים גדלים, ואם נשארים ביחד עד אז מוצאים את החיבור ואת האהבה מחדש. רוצה שנדבר על זוגיות אחרי ילד ראשון? יאללה. יאללה. לא היה קל. הייתה לנו שנה קשוחה מאוד, אפילו קצת יותר. הזוגיות צריכה לקבל איזשהו בלנס חדש, בתוך החיים. אין מקום כמו שהיה קודם לעשות דברים שהייתם רגילים לעשות בתדירות שהייתם רגילים לעשות. יש פוקוס חדש בחיים. וזה זוגיות מסוג אחר. אין ספק. ואני רוצה להגיד, אבל אני לא רוצה חלילה להיות מהחכו, כאילו כי אנחנו לא אוהבות את זה, אבל סתם לתת פוקוס לזה שגם זה לא רק נגמר בילד ראשון, כאילו גם בילד שני, זה עוד פעם כפה, כאילו, כי עד שהתייצב לנו. זה אף אחד לא אמר לי, אני מרגישה שכולם שקרנים. אמרו לי ילד ראשון, תקשיבי לי טוב, אמרו לי ילד ראשון, קודם כל, אל תתגרשו בשנה הראשונה. כן, זה חשוב. אמרו לי ילד ראשון, זה הכי קשה. עכשיו ילד שני, אומרים לי, וואי, ילד שני זה הכי קשה. אני מרגיש ששני יהיה לנו יותר קל. אני כאילו חייבת להגיד שנורא פחדתי מילד שני, לא בפן של הזוגיות, בפן של איך אני אסתדר עם שניים. כאילו כולם אמרו לי כזה, לא, ובעלי חוזר כזה מאוחר, ואת חייבת עזרה בתשלום, ולא תסתדרי, והם גם כאלה, מה הפער אצלכם? שנתיים. כן, אז אצלנו 2.5 שנים, וכולם אמרו לי כאילו, אני הכנתי את עצמי לקטסטרופה גדולה מאוד, ואז הופתעתי לטובה. כי כאילו... אני גם יותר מפחד מזה. אני ממש חושב שזה ייתן לנו בלנס בחיים. אבל היום הרגענו את עדי בבוקר, אוקיי? שנינו על עדי. אז הוא רגע מצחצח איתו שיניים ושטף לו פנים, אני בינתיים מכינה בגדים. זה הקושי. אני לדעתי אבל, זה הקושי שיגמר. אבל אתה תהיה לבד עכשיו עם עדי. גם אתה שימו לעדי קצת טלוויזיה. יהיה יותר, עדי רואה טלוויזיה. לא, הוא רואה טלוויזיה. זה יהיה יותר קל בעיניי, כי עכשיו אנחנו שנינו על אותו אחד, וזה רוצה ככה, והוא רוצה ככה, וזה, אבל לא תעשה ככה, ועכשיו אנחנו נהיה כל אחד בתחום האחריות שלו, אתה עכשיו איתו, אתה עכשיו איתו. ואז אבל תגיד לי, נו, אבל אז תסיימי להעניק אותו, יאללה, אנחנו צריכים לצאת, אני כבר מוכן עם עדי, כאילו, אתה מבין? לא. טוב, נגיע לגשר נחצה אותו, אבל פשוט שזה לא... אני ממש מפחדת מזה. לא יטלטל אתכם, כאילו שתהיו מוכנים לזה, שזה כאילו קצת עוד פעם. מצד שני, באמת יש לכם כלים, אבל... יש כלים וגם יש את התשתיות. אני באמת... כן. אני אמרתי לו, בוא נצא לשילב עכשיו, להביא מוצצים לניובורן, להביא בקבוקים, אני לא באה עוד פעם לבית שאין לי תשתית, תשתית עליו. אז עכשיו יש לנו גם תשתית, כאילו יש, לי אין בעיה להתארגן לפני זה מבחינת, לא בעיני העין הרע וכל זה, אז יש תשתית, אז לא צריך גם לדאוג עכשיו לכל ה... כן, אבל אני כן בעיני העין הרע, אז אנחנו לא הולכים להביא את העגלה, עד שבעזרת השם אנחנו נרד. לא נראה לי שהזמנה שלה גם מוכנה. אז באמת כאילו זה טוב להציף את הדברים האלה קצת לפני, ואז לבוא מוכנים, למרות שאי אפשר להתכונן באמת, כאילו, אתם יודעים שאתם זוג חזק, מה שיהיה, תתמודדו. תשמעי, ברגע נסתכל על זה מרמת הכנה, זאת אומרת, בן אדם מחליט שהוא מביא ילדים לעולם. כמה מחשבה אנשים נותנים לשאלה הזו באמת?
אני רוצה להגיד לך משהו. לפי המציאות שלהם עם ההורים של היום, אז לא נותנים מחשבה בכלל. אז אני חייבת להגיד שהחלום שלי מגיל 3 היה להיות אימא. אם תשאלו אותי לאורך כל השנים מה החלום שלי, מה אני הכי רוצה, זה ילדים להיות אימא, כאילו הכי מפוקסת על זה בעולם, זה המטרה לחיים מבחינתי. ואז כשנהייתי אימא, אז אני מאוד אוהבת את הילדים שלי הכי בעולם, זה עדיין כאילו מבחינתי זה, אבל הייתי בשוק איך כולן עושות את זה, שאני, זה כאילו אני כל כך באתי רוצה לזה, כאילו אני מגיל 3 אומרת שאני רוצה להיות אימא ומדמיינת את הילדים שלי ואיך יקראו להם, כאילו, והייתי בשוק, כאילו אמרתי, אם אני כל חיי מכוונת לזה, איך כולן, ולי קשה, איך כולן מצליחות? אולי לכוון על זה בגיל צעיר מאוד מאוד מאוד, זה אתה מצייר לעצמך בראש, זה משהו לא ריאלי, אתה בדיסני. יכול להיות שדמיינתי דיסני. נראה לי שיש הבדל בין לחלום על משהו מאז שאתה ילד, ולחיות את הדמיון הזה, ואז פתאום זה קורה, לבין סיטואציה שאתה לא חולם על זה, אתה לא חושב על זה עכשיו, זה מה שאתה יודע שאתה רוצה, אבל לא עכשיו. ואז שאתה בגיל שהוא, אתה כבר יותר מיושב בראש, אתה רוצה את זה באמת, ומחכה לזה, ואתה הופך בעצם תהליך הבשלה לתוך הדבר הזה, זה אחרת. לא, הייתה פעם אחת שעדי העיר אותי בלילה, וחוויתי את זה כאיזשהו משהו, מפח כזה רציני נפשי שאני חווה. לא היה, תעיר אותי כמה שאתה רוצה. לא, אבל לאורך זמן, מאמי, זה, העייפות היא מצטברת לאורך זמן. בסדר, אז פה כבר מגיע, זה גם מאוד משפיע על הנפש, אז פה כבר מגיע התנהלות נכונה בחיים, סדר עדיפויות. לבקש עזרה. איך אתה מבקש את העזרה בצורה הכי טובה, איך אתה מביא את העזרה הכי אפקטיבית לחייך, איך אתה משנה את מאזן העדיפויות שלך עד היום. אני הייתי מתנהל אחרת לגמרי בחיי, לפני שעדי הגיע לעולם. יש דברים שוויתרתי עליהם, שהם היו חלק משהו, אני הייתי עושה עיסוי פעם בשבועיים, הייתי... יוצא כל יום 50. כן, יוצא כל 50, בזבז מלא כסף בכיף שלי בסוף שבוע, אני לא שם יותר, אני במקומות אחרים. הכסף הזה עוזר לי היום לגדל את הילד שלי בצורה שהיא נוחה יותר לחיי. עשיתי לי סדר עדיפויות מה יותר, אם הספורט הוא הדבר הכי חשוב לי, או האם מפגש עם חבר פעם לא יודע מה הכי חשוב לי, או ללכת לחוויה הזאת שאני רגיל לעשות, וזה מה שחשוב לי, אז על אלה אני לא אוותר. כי אני יודע שזה ליבת האושר שלי כאדם עצמאי אינדיבידואל בעולם הזה, וזה גם משהו שצריך להשתקף בין בני זוג. מה יודעת ש1, 2, 3 דברים החשובים שלי, מוצא שבת אני בכדורגל, והיא מה? אני חושב שבחדר לידה, אני חושב שבבית חולים הלכתי לכדורגל במוצא שבת. לא זוכרת חיים שלי. זה כאילו, זה מה שאני עושה. עכשיו, יש לך אותי 100% כל הזמן, אבל אני צריך 1, 2, 3. וברגע שאתה לא מוותר על עצמך, אתה לא הופך להיות איזשהו כלי ביד יוצר של סביבה שמנהלת אותך, ואתה פתאום מתעורר איזה בוקר אחד ואומר, מה, אין משמעות לחיים שלי, כל מה שאני עושה זה מה שאת רוצה, מה שהוא רוצה, מה שהעבודה, ואיפה אני. אז ברגע שאתה שומר על עצמך בתוך הסיטואציה, מביא את העזרה בצורה הכי אפקטיבית שאתה יכול, אז כל החוויה היא חוויה אחרת. וכיף, זה לא שלא קשה, אבל כיף. כן. כיף. עדי אתמול העיר אותי בלילה. כיף, הכל טוב, בוא. וואי, זה ממש מזכיר את הפודקאסט עם אן זיוי, שעורר המון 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 תגובות אנטגוניסטיות, והמון זעם, והיא אמרה משהו דומה למה שמשה אומר. היא אומרת, כאילו, אמרו לה, ההורות שלך נראית כלילה. אז היא אמרה, לא קל לי, אבל אני לוקחת את זה בצורה שונה. כן. עכשיו, כאילו, זה נכון, אני ממש מסכימה איתך, גם נגיד, עכשיו אני בהיריון, באמת קשה לי. אני תשאלי אותו, אני מפורקת מכאבי גב, זה נראה כאילו עצם הזנב שלי עומדת להישבר כל רגע, אין לי אוויר, אני כמו היפופוטם, מצד ימין לצד שמאל, לא יכולה לזוז. פילפוטם, אבל יש בי איזושהי הודיה מאוד מאוד גדולה על הדבר הזה, כי אני נהנית להרגיש את התנועות שלו, וזה משהו שאני מתגעגעת אליו גם אחרי הלידה. ואני נהנית שעדי בא ומנשק לי את הבטן. אבל אני חושבת, צריך למצוא איזשהו בלנס מאוד ברור, בין המוכנות הזאת שאתה מדבר עליה, שכאילו אתה עכשיו נגיד בפודקאסט הזה, מציג איזושהי הבאות שהיא כאילו קצת יותר ורודה, לבין זה שעכשיו גבר יצפה בך או יאזין לך, ויבוא ויגיד וואלה כאילו,
כמו אנזיבי, זה כאילו, די, זה ממש קשה, ואני חושבת שיש אמצע לשני הדברים. כן. אני חושבת רגע, אבל לא הצגתי מציאות שאין בה קושי, אנחנו מתמודדים עם המון. נכון, אבל אתה מקבל, אתה embrace the קושי מאוד, כאילו אתה מאוד מאוד, אני יכולה להגיד לך שיש בי איזושהי קנאה כלפיך בפן הזה, שלפעמים אני מתכנסת בעצמי, שוקעת בעצמי, משה באופי שלו יודע לראות את הביג פיקצ'ר מאוד. אני מאוד מאוד, לפעמים הראייה שלי היא ממש טאנל ויז'ן כזה, כן. שכאילו קשה לי ורע לי, וזאת המציאות שלי עכשיו. ולחיות כמו שאתה חי עם הביג פיקצ'ר, אולי זה גם מה שמונע בדיקון באיזשהו אופן, או את הדכדוך הזה, או את העצבות הזאת, או איזושהי פרופורציה לחיים. את יודעת, בהתחלה כאילו גם שאני הרגשתי שהיה איזשהו ריחוק ביני לבין משה, אמרתי, אוי ואבוי לי, זה כל החיים הולך להיות ככה, אתה רואה שחורות, גם למדתי לקבל פרופורציה, בתוך הדבר הזה, שזה לא עומד להיות ככה כל הזמן. שיהיו לנו דייטים ויהיו רגעים קצת יותר התאהבותיים, ויהיו רגעים פחות, ויהיה הרבה כעס וריבים, ואם פעם על כל ריב הייתי אומרת לו שאני כאילו די אורזת מזוודה והולכת, היום כאילו באמת אני אומרת לו, אין, אתה תקוע איתי, זהו, אנחנו רבים, אנחנו לא בטוב, אנחנו ביחד. כאילו זה גם משהו שלמדתי. נטע, אבל אנחנו גם, זה לא דברים שנפלו משהו, אנחנו קיבלנו החלטות שבסופו של דבר בדיעבד למדנו להיות משפחה בתוך הדבר הזה, וזה נגיד אנחנו שבועיים בתוך הלידה, עדי בן שבועיים, החלטנו שאנחנו עכשיו עושים דייט של 1.5 שעות, ואנחנו משחררים רגע את החרדה שלנו, וכן היינו לחוצים מאוד מאוד מאוד, אבל החלטנו שאנחנו עושים את זה, כי אנחנו רוצים לפתח איזושהי תנועה של זוגיות בתוך ההורות. אבל גם הייתי במצוקה נפשית, שכאילו היית צריך להוציא אותי ממנו. אני לא הוצאתי אותך מתוך מצוקה נפשית, אני לא חושב שהבנתי אז שאת בכלל במצוקה נפשית, חשבתי שאת סתם עובר עלייך משהו. לא, זה היה איזשהו ערב כזה שלא הפסקתי לבכות, ואמרת לי, קומי, יוצאים. בוא, אמא שלך חולה, יוצאים. אוקיי, וכאילו, את מבינה? אז אני חושב שזה גם דומה למה שעברנו בתוכנית. גם בתוכנית היה אימפקט מאוד גדול של הרבה מאוד לחץ מהסביבה, ומצלמות הרבה מאוד וזה, והגענו למסקנה שאנחנו צריכים לפתח תנועה של זוגיות מחוץ למצלמות. היה לנו מין כזה מסורת של דייט שבועי לפחות אחד. שלא מצולם, שאנחנו בלי מצלמות ובלי בלבולי מוח, ועכשיו זה רק אני ומאי בשקט שלנו. בניגוד, לא שאני מבינה משהו מהתוכנית, אבל כאילו בניגוד לזוגות אחרים שדווקא בימים האלה רצו קצת ספייס אחד מהשני, אז אתם כאילו, אולי בגלל זה אתם מהבודדים שהצליחו. אני לא יודעת מה הם עשו או לא עשו, אבל יש זוגות שבאמת בחרו קצת כזה לתפוס את המרחב. קשה לי להגיד מה הם עשו לא נכון, כי זה באמת עולם לא שאני לא מכיר, זה גם אתה רואה רק מה שאתה רואה. זה גם עניין של מזל. נכון, יש הרבה אלמנטים, אבל התנועה שמאוד מאוד עזרה לנו בדיעבד, ושהבנו תוך כדי תנועה שאנחנו חייבים אותה, זה הורות מחוץ למצלמה, זוגיות מחוץ למצלמה, וגם כאן, זוגיות מחוץ להורות. יש לנו זוגיות מחוץ להורות, אנחנו עושים דברים ביחד, בלי קשר לזה שאנחנו הורים הרבה מאוד פעמים. אבל יש המון חוסר הסכמות שילד מייצר, המון. מה לא? המון, אבל אז הוא אומר, אבל אנחנו גם בזוגיות מחוץ להורות. סליחה, קטעתי אותך, תגיד. לא, אני ומאי לא מסכימים המון על הרבה מאוד דברים, יש לנו נקודת מבט שונה לגמרי לחיים. באמת, בקבוק לא בקבוק, מיטה לא מיטה, כן להביא אותו לא להביא אותו, מוצץ לא מוצץ, זה בדברים הכי קטנים בעולם, באמת, את פתאום מגלה שכאילו, אנחנו 180 מעלות אחד אבל בשני. אז באמת, עוד פעם קצת הבדלים בין נשים לגברים, יכול להיות שאנחנו לוקחות החוסר הסכמה הרבה יותר קשה ממכם. כאילו, נכון. כי אתמול נגיד, אז אני, הגדול שלנו כבר בן 4, תכף עוד חודשיים, והייתה לנו נסיעה ארוכה באוטו, אז הבאתי איתי מוצץ, אבל אנחנו בתהליך גמילה ממוצץ, אז כאילו בעלי אומר, אבל למה הבאת מוצץ אם אנחנו כאילו עכשיו ממוצץ רק בשנה, ואז אני אומרת, רגע, אבל האוטו, שלא התחיל לפקוט לי באוטו, ולא היה לי מוצץ, וכאילו, עכשיו אני לקחתי את הביקורת הזאת ממנו, למה הבאת מוצץ, בטוח הרבה יותר קשה מזה שהוא סתם זרק משפט, נכון. של כאילו למה הבאת מוצץ. אתה רואה שעוברים גמילה ממוצצים?
בסדר, גמילה ממוצצים, אנחנו עכשיו בראש שלי גמילה ממוצצים. לא, אבל אתמול הוא אומר לי, מה צריך לגמול? אמרתי, אבל... אתה רוצה שהילד שלנו ילך לכיתה א' עם מוצץ? אז הוא אומר לי, כן, שילך לכיתה א' עם מוצץ, מה צריך לגמול? אני חושבת כאילו באמת אנחנו לוקחות כאילו את השיחה הזאת עם המוצץ, אני כל הנסיעה הייתי עם פרצוף תחת על זה שהוא העיר לי שלקחתי מוצץ. תגידו, אתן לא מפספסות אבל את החוויה האמיתית בזה שאתן כאילו אובר דרילינג כל כך הרבה דברים? כאילו אתן לא מפספסות את זה שבסופו של דבר כאילו החיים ממשיכים, קורים, ואתן כאילו בעולמות משלכן? אני חושבת שזה הנקודה שאתה מפספס על הורמונים אבל. לא נמאס לכן אבל גם? כאילו באמת. לא באמת, אני אחר כך אמרתי כאילו וואי, הגזמתי קצת. אתה יודעת מה היא עוברת עם התמל של עדי? באמת, היא עוברת מסע. כן. שכאילו החוויה שלי זה כולה ללחוץ על התמי 4, לעשות לו תמל, לתת לו שישתה. אבל אתה לא תבין אותי לעולם, אני בן אדם שאוהב אני בת אדם שאוהבת להעניק. התחברתי לזה בכל רמה חבריי. אבל הילד לא רוצה לינוק יותר, אז מה עושים? אין בעיה, זה שהילד לא רוצה. אבל זה שהילד לא רוצה, לא אומר שרציונלית אני מוכנה לתהליך הזה, וזה לא אומר גם קודם כל אני... אבל הענקת הילד 15 חודשים, מה את רוצה עוד? כמה צריך להעניק אותו כל החיים? קודם כל אין לי בעיה. אבל זה לא הגיוני, את מבינה? לי זה הגיוני, אין לי בעיה, זה שהוא פיטר אותי. אבל העניין עם התמל זה פשוט אני גם נגאלת מהריח, אין לי בעיה עם זה, כן, אני מניחה את זה יותר חזק עכשיו גם. יש מצב, אני לא יודעת, כי גם עדי, גם כאילו כל רגע, גו זה בקבוק, גו, אני משתגעת, באמת שזה, הוא אומר לי, מה הבעיות שלך, כאילו, תשחררי. את מבינה את הסיטואציה? הילד רוצה בקבוק, והיא עוברת סרט? כאילו, אתה מסתכל על הסיטואציה, אתה אומר, אני חי בעולם לא הגיוני. משהו קצת יותר, אני כאילו אצלי, הוא עדיף בקבוק בגיל 5 חודשים, כאילו זה היה יותר מוקדם, אצלך זה מדהים שענקת עד עכשיו, אני בכיתי מהסיטואציה הזאת שהוא מעדיף את הבקבוק על ההנקה, לדעתי זה שבועיים הייתי שבורה מזה. כאילו, היום בדיעבד זה נראה לך נורמלי? היום בדיעבד שמחתי שהגמילה באה ממנו, ושכאילו לא היה לי קשה כאילו להפסיק להניק, כי זה בא ממנו. לי זה נראה נורמלי מאוד להיות בקושי סביב הדבר הזה. ואז באמת בילד השני שקרה אותו דבר, אז היה לי כאילו קליל לשחרר את זה. אבל בפעם הראשונה, באמת, וכולם אמרו לי, יואו, איזה יופי, אז יורד ממך הנקה, ואיזה כיף, אבל אתה כאילו, הנקה יש בזה משהו שקשה להסביר, זה כזה, לא שאין חיבור בלי הנקה, אבל זה כזה חיבור, זה פרידה רגע. אז אולי רגע, אחד הדברים שבעצם צפים כאן, אוקיי? זה שאנחנו לא מבינים אתכם, לא מבינים. אנחנו לא מבינים, ואולי בגלל שאנחנו מבינים כולנו, שאנחנו לא מבינים, אולי בואו נעבוד רגע על התיווך שלכם. נכון. אלינו. אבל גם אנחנו לא מבינות אתכם. ואני חושבת שנסכם את זה, שבאמת אתם צריכים יותר קצר, יותר משימה, יותר תפקידים, יותר תכלס, ואולי יותר תקשורת, כי כאילו אני חושבת, באמת, אני חושבת שזאת הבעיה. יש לנו אנשים, אני מפחדת להכליל, אבל יש איזשהו ויז'ן כזה. נגיד, אני לא הייתי בוויז'ן הזה, אני מודה. אבל יש איזשהו ויז'ן, שכאילו אני רואה את התוכניות לידה, והבעל כזה מעורב, ושואל, ומתעניין, ומעשב, וזה, ואז פתאום את מגלה שהוא עייף, והוא לא רוצה, והוא חרד, והוא מפחד, והוא רוצה להיות בחוץ בסיגריה בכלל. ואת מבעבעת מבפנים, במקום רגע לקבל ולהשלים עם זה, ולא גם לדפוק חשבון לסביבה, ומה היא תגיד, ומה מהילדת תחשוב, ותתתי ותתתה, את לא משחררת שליטה, את כאילו, יש את החיכוכים האלה דווקא בחדר לידה, שתבוא ותהיה ותעשה וכזה. אני חושבת שהתיאום ציפיות, גם לפני הלידה, וגם בלידה עצמה, וגם לאחר מכן עם ההורות, הוא סופר חשוב, אבל אנשים מפחדים לדבר ולהעלות את הדברים האלה. נכון. זה נראה לי מה שמונע מהם. צריך להעלות, ועוד משהו צריך לדעת שגם אם נתאם את כל הציפיות שלנו, עדיין יהיו הפתעות, ואנחנו צריכים לזכור, אני מאוד אהבתי את הזוגיות בלי מצלמות, זוגיות בלי הורות, כאילו לזכור שזה הבסיס. בתכלס הם התחתנו סביב גיל 30 ולא יהיו איתנו בבית, ואנחנו נשארים
להזדקן יחד ולזכור שאנחנו הבסיס, כמובן שמתנו לכל החיים הם חשובים והכל, אבל כאילו שהבסיס הזוגי צריך להשקיע בו וזה עבודה. גם אולי לקחת דברים קצת כאילו יותר בפרופורציה, שריב הוא לא לכל החיים, נכון. וחוסר הסכמות זה לא לכל החיים, וזה לא שעכשיו, אני אומרת את זה גם לעצמי, אבל הרבה פעמים הרגשתי שהעולם שלי קורס באיזשהו אופן, והוא לא. הבסיס הזוגי זה הבית שבעצם אתם מייצרים. בסופו של דבר, הבסיס הזוגי הוא הבסיס להורות טובה. אם הזוגיות שלכם לא תהיה יציבה, אז דברים מחלחלים ויוצאים. וזה לא בושה להיעזר במקור חיצוני, אגב, לא דיברנו על זה, אבל טיפול זוגי זה החיים. אני חושבת שבמיוחד עבור ילד ראשון, זה החיים. זה תיווך שהוא פרייסלס בעיניי. אנחנו בטיפול, אני מסכים. נכון? לא, אני אומרת את זה למי שיאזין לנו. נכון. תודה רבה. ממש כיף שבאתם, תודה על הכנות, תודה על הפתיחות. תודה שהזמנת אותי. תודה. תודה נטי.